היי חברים, הנה שלושה טיפים לנשימה נכונה. קודם כל, במהלך היום מאוד חשוב לשים לב איך אני נושם או נושמת מהאף או מהפה. להבין שנשימה מהפה, במיוחד לא בזמן מאמץ, שוות ערך ללחץ וסטרס, אז רק מהאף. דבר שני, אם אני כבר נושם או נושמת מהאף, האם אני מרגישה שהאוויר עובר לי דרך האף, דרך הסינוסים, דרך החלק האחורי של קנה הנשימה, ממש לתוך האזור של הבטן, או שזה נעצר לי פה, האם זאת נשימה קצרה? זה דבר שני. דבר שלישי, זאת אמונה ביוגה שמחלקים נשימה לשלושה חלקים. חלק ראשון, על מי שנמצא לידינו, אסור לו לשמוע אותנו נושמים. הנשימה צריכה להיות עדינה. דבר שני, אנחנו אפילו צריכים לא לשמוע את הנשימה שלנו, נשימה עדינה ואיטית מהאף. דבר שלישי, אנחנו אפילו צריכים לשכוח ולא להרגיש אפילו את הנשימה. למצב כזה אנחנו צריכים להגיע. אז הנה שלושה טיפים של נשימה שאני מקווה שתיישמו ומקווה מאוד שיעזרו לכם.